סופגניה מתוקה לחנוכה. כתבה ריקי זקן. אצלנו במטבח היום שמח כל כך. שמן במחבת מוכן, הבצק תפח מזמן. לשנו, הבצק רידדנו, עיגולים קטנים עיגלנו. שמן במחבת מוכן, זהירות, השמן חם. עיגול ועוד עיגול נכניס לשם. והנה הסופגניה מריחה ומתוקה, לכבוד חג החנוכה. אצלנו במטבח היום שמח, השמן במחבת רותח. סופגניות נתגן ולשכננו גם ניתן. אנו ערוכים, בחנוכיה נרות עומדים להדליק, כולנו מוכנים.